בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו בשיעור נוסף של אדוננו הגר"א באיגרת הגר"א, וכאן הוא בא ומדבר על המעלה של השמירת הלשון, וכך הוא אומר: ומה יתרון לבעל הלשון ולכל יש רפואה חוץ מן הנחש? והעיקר שלא תדבר בשום אדם בשבחו, וכל שכן בגנותו, כי מה לו לאדם בדבר זרות? כי שוחה עמוקה פי זרות, זעום השם ייפול שם. כל המשפטים שלו פה, זה כל דבר זה ממקור אחר, מפסוק אחר, ממאמרה אחרת, ממשהו אחר, כפי שאנחנו נבוא ונבאר את זה. ואדם שלא מבין את העומק שרמוז בדברי חז"ל, אז הוא לא יודע שאפילו בשיחת חולין של תלמידי חכמים צריכה לימוד, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוכה בדף כ"א. אז כשהוא קורא איזה איגרת שלהם, לא מבין למה הלשון כזאת היא מוזרה. אבל הלשון הזאת היא לא מוזרה, הלשון הזאת היא שזורה בפסוקים, בעניינים, וזה מה שאומר שלמה המלך בקהלת פרק י' פסוק י"א: אם ישוך הנחש בלא לחש, ואין יתרון לבעל הלשון. אם הנחש יבוא וינשך את האיש בלא לחש, יש כזה אנשים שהיו יודעים איך ללחוש לנחש להרגיע אותו. אז מכיוון שהוא לא בא ולחש לו להרגיע אותו, אז הנחש הלך ונשך. ואין יתרון לחבר הרשע שהיה רגיל ללוחשו בלא לחש. מה זה המשל הזה? כך אם בני עירך, אומר רש"י, נכשלים ביסורים מחמת שאין חכם דורש להם ומלמדם את חוקי התורה, אין יתרון לו בשתיקותו ולא יסתכר. אומר, כמו שלמשל יש נחש, קוברה, יורק אש, פתאום אתה רואה מישהו מגיע, לוחש לו כל מיני מילים, או מנגן לו כל מיני עניינים, מרגיע אותו. עכשיו, הבן אדם הזה אסור לו לעזוב את הנחש לרגע, כי ברגע שהוא עוזב אותו, הוא משתולל, הוא יכול להקיש. אז אם הנחש הקיש, אתה יודע למה זה? זה מכיוון שהיה בלא לחש. היה פה לא היה פה לוחש. לא היה מישהו שהרגיע את הנחש. כנגד זה אין יתרון לבעל הלשון. אין יתרון לאדם שיכול היה לדבר ולא דיבר. אם בני עירך נכשלים באיסורים, אתה רואה אנשים נכשלים באיסורים, איסורי תורה, חוטאים, נכשלים, לשון הרע, שמירת העיניים, שמירת הברית, שמירת הגוף, שמירת המחשבה, נכשלים באיסורים. למה? הגוף משתולל, כמו נחש, מקיש לכל הכיוונים, פועל, עושה. מכיוון שאין חכם דורש להם, מלמדם את חוקי התורה. אז אין לך יתרון, אתה לא מרוויח בשתיקה שלך. אפילו שהמעלה שהוא דיבר לפני כן על השתיקה, וכמה חשוב לשתוק, ואיזה שכר גדול למי ששותק, כן, זה יפה. אבל מתי? מתי שהאדם לא צריכים אותו? מקום שיש גדולים אחרים, מקום שיש אנשים אחרים שאפשר לבוא ולסמוך עליהם, אבל אם אין, אז זה בעיה. דבר נוסף, הגמרא אומרת, מסכת תענית, דף ח עמוד א', מסבירה את הפסוק, אמר יש לקיש, מה הפירוש של הפסוק הזה, אם יישך הנחש בלא לחש? ונתרון לבעל הלשון, לעתיד לבוא מתקבצות ובאות כל החיות אצל הנחש. כל החיות באות ומתחילות לדבר איתו בנחשית, שפה של נחשית, זה גם גמרא בערכין, דף ט"ו עמוד ב', ואומרות לו: ארי דורס ואוכל, זאב תורס, טורף ואוכל. אתה, מה הנאה יש לך? מה אתה נהנה? במיוחד שנחש עפר לחמו. נחש, כל מה שהוא תואם, הוא תואם טעם עפר. אז לא יכול להיות שיש לו איזה טעם בזה שהוא דווקא בוחר לבוא ולהקיש איזה משהו. כל אצלך אותו דבר. אתה, מה הנאה יש לך? ארי רעב, דורס ואוכל. במיוחד שהנחש הרבה פעמים הוא לא מקיש וטורף את הדבר.
מקיש והולך הלאה, ממשיך הלאה. מה אתה נהנה מזה? אמר להם, ואין יתרון לבעל הלשון. האדם שמדבר לשון הרע, יש לו איזה הנאה מסוימת. הוא לא חושב שהוא מרוויח. יאללה, מדבר, הלא כמתהללה, יורה זיקים, ואומר, אך מצחק אני. יורק, יורק, כן, יורק על הבן אדם הזה, הוא שפל, הוא מסכן, זה לא יצלח, וכו' וכו' וכו'. אתה אומר לו, אתה יודע מה אמרת עכשיו? קברת את החיים של הבן אדם, דיברת על לשון הרע. עזוב אותך, זה סתם, זה לא באמת. זה נקרא, מה יתרון לבעל הלשון? ולכל יש רפואה חוץ מן הנחש. הנחש אין לו רפואה. מה זאת אומרת אין לו רפואה? אדם שהשם ירחם כל היום מדבר לשון הרע, אין לו תקנה. חוץ מזה שחובות הלבבות אומר שכל המצוות שלו עוברות להם מישהו דיבר עליו, והעבירות של מישהו דיבר עליו עוברות אליו. חוץ מזה. אבל אדם שהוא כמו נחש, הוא לא חושב על התועלת בדיבורים שלו. אתה פותח את הפה, תחשוב תועלת. אני זוכר בימי חורפי וצעירותי, שמעתי על זה איזה משל, אני חושב מהרב דניאל זר שיהיה בריא. הוא אומר, יש לבן אדם, מביאים לו מכונה. יש לו שתי כפתורים. כפתור לבן, כפתור ירוק. אומרים לו, תלחץ. הבן אדם לא מכיר את המכונה הזאת, מחבר אותה לחשמל, מתחיל ללחוץ. הוא רואה שכשהוא לוחץ על הכפתור הירוק, יוצא דולרים. הוא אומר, מעניין. לוחץ, שטרות, 100 דולר, 100 דולר, 100 דולר, 100 דולר. פש, איזה יפה. אומר, בוא נראה מה הכפתור הלבן עושה. מתחיל ללחוץ, יוצא לו נייר טואלט, טישו. יוצא, יוצא, יוצא. אדם טיפש, לא ממהר ללחוץ רק על הכפתור הירוק. למה אתה לוחץ על הטישו ולא על הדולרים? זה הסיבה שכשבן אדם לא מבין מה האוצר שיש לו ביד, אז הוא יכול ללחוץ על טישו במקום על דולרים. אדם יש לו פה. עם הפה הזה מה אתה יכול לבוא? יש את החשבון הידוע של החפץ חיים, 200 מילים בדקה, כל מילה 4 אותיות, זה 800, אם זה בצער זה פי 100, ואם זה בחברותה זה כפול 2, ואם זה בזמן שלא לומדים ושלא רגילים ללמוד. זאת אומרת, שיש לך את הפה, את הכלי הגדול ביותר, אתה יכול לבוא ולברך איתו, ולשפיע איתו, ולקדש את עם ישראל, ולזכות את הרבים, וכו' וכו'. זה נקרא, מה יתרון לבעל הלשון? ולכל יש רפואה חוץ מן הנחש. זה במם רבי אלקוד שימוני בבראשית פרשה ג' עוד למד א'. ואז הוא אומר, והעיקר שלא תדבר בשום אדם בשבחו וכל שכן בגנותו. זה אחד מהתכסיסים של היצר הרע. היצר הרע יודע שאתה לומד ללכות לשון הרע, כמה צריך להיזהר לדבר. אז הוא אומר, אין בעיה, רק תתחיל לדבר בשבחו. מה זאת אומרת בשבחו? תספר איזה דברים טובים ראית אצלו. אז אתה מספר, מספר, מספר. אבל יש כלל, מתוך שמספר ושפחו בא לידי גנותו. בן אדם יש לו מידה רעה. מה המידה רעה? הוא לא יכול לשמוע הרבה מחמאות על מישהו. גם אם הוא אומר את המחמאות על מישהו הזה, מהר מאוד הוא מוצא לעצמו, כן, כן, אתה יודע, הוא לא בדיוק ככה, הוא לא בדיוק זה. הוא שפל, הוא לא זה, הוא לא... אז מה הביא אותו? מה הביא אותו? השפלות של האדם שהוא לא יכול לשמוע הרבה שבחים, זה מתחיל להביא אותו לידי גנותו. אז היצר אומר, אין בעיה, דבר עליו דברי תורה, דברים טובים, תגיד שמו חידושים,
אבל המטרה להפיל אותך בלשון הרע. כי מה לו לאדם בדבר זרות? בדבר זרות. מה זה בדבר זרות? אדם לפעמים בא ומדבר זרות, שאתה שומע אותו, אתה אומר, בוא נה, הבן אדם הזה ככל הנראה, הוא כנראה מינימום נשיא ארצות הברית. בסוף מתברר שהבן אדם אפילו לא יושב ראש ועד בית. כלום, כלום. והוא כבר ספר את הסיפורים שלו ושהוא דעתו, צריך להילחם באפגניסטן, צריך לעשות ככה וצריך לעשות ככה. אלו, מה אתה מדבר? מה יוצא לך מכל הדברים האלו? ועל זה הוא אומר שוחה עמוקה פי זרות, זה אום השם ייפול שם. זה אדם שהוא השם מרחם, נופל בגיהנום, אם הוא לא שומר על הפה. כמה החפץ חיים מעריך בזה, שכשבן אדם שומר על הפה, הוא ניצול בעולם הזה, בעולם הבא. על הדבר הזה בעצם, הרבה אנשים אומרים, או, גיהנום בטח, על זה, אבל גם בלי גיהנום. נחשוב לרגע איזה כאב לב יהיה לבן אדם, כשהוא ידע בשמיים שבכל רגע שהוא היה חי, הוא היה יכול להרוויח, לא מיליונים, שכר נצחי אינסופי, ובמקום זה הוא דיבר שטויות. רק זה. ובאופן שההרגשה הזאת לא תעבור. ההרגשה הזאת תישאר תקועה וקיימת כל הזמן. שמה הוא מרגיש? תחושת החמצה. זה כמו בן אדם היה לו כרטיס לוטו, הפרס הראשון, ביד, בסוף זרק את זה לפח. עכשיו זה גם עוד לפני הגיהנום. לפני הגיהנום. יש בזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, שואל, אומר, אני התפלאתי, למה הקדוש ברוך הוא לא ברא שתי פיות? פה אחד הדברים בטלים. פה אחד לדברי קדושה. מה, באותו כלי שהשתמש בו קודש, השתמש בו חול? אמרנו רבי שמעון, אם עם פה אחד אנחנו בקושי מסתדרים, אז מה יהיה כשיש שתיים? אז עם שתיים נשעבד לתומה. באמת, רבי חיים ויטל אומר, נפשי יצא בדברו. מה זה נפשי יצא בדברו? ככל שאדם מדבר הרבה, ככה מתקצר לו סך הימים והשנים. הגמרא אומרת, קידושין דף ממתת עמוד ב'. שהגמרא אומרת, קידושין דף ממתת עמוד ב', שעשרה קבין של שיחה ירדו לעולם. תשע נטלו נשים, ואחד לכל העולם. ראיתי... התפרסם סקר לא מזמן, שנשים מתות יותר מוקדם מגברים. אז בעולם המדע, הסבירו לך כל מיני הסברים, כי הם ככה, כי הם עושים ככה, כי הם זה, כי יש לידות, כי יש זה. אבל לפי רבי חיים ויטל הסבר פשוט. עשרה קבין של שיחה ירדו לעולם, תשע נטלו נשים. השיחה היא מקצרת את הימים ואת השנים של האדם. אז למה אתה רוצה לבוא ולדבר שטויות אם אתה יודע שזה מה שמקצר לך את הימים ואת השנים? זה מה שמקצר לך את הימים ואת החיים. זה מה שגורם לך להגיע כמה שיותר מהר לקבר. לכן, תלמידי חכמים, אפילו השיחה התחולין שלהם צריכה ללמוד. הם כותבים לך איזה איגרת, כותבים לך איזה ברכה. אתה צריך לשבת כמה שעות רק לפענח מה הם התכוונו בכל דבר, בכל עניין, בכל הסכמה, בכל למה. כי גם השיחת חולין הזאת, למה לדבר חולין? אם אפשר לדבר דברי תורה, אם אפשר לשזור את זה בלשונות של פוסקים, בלשונות של חזל, בלשונות של תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זה בעצם הגדולה, הגדולה של חזל ושל עד היום גדולי ישראל, שיודעים איך לבוא ולהשתמש בכוח הפה לדברים טובים. היה הגאון רבי שלום שבדרון, כל שנה 40 יום עושה תענית דיבור. מהימים של אלול עד יום כיפור. לפני שהוא התחתן, הוא דיבר עם אשתו לעתיד. אמר לה, תסכימי כזה דבר? זה התנאי. אבל לו, כן, בוודאי, אני אסכים.
הלך רבי שלום שבדרון הצדיק הזה, הסכים, התחתן איתה, והקימו משפחה לתפארת. אבל כל שנה ידעו, 40 יום, הרב שותק. יום אחד, הוא הזמין נהג מונית, כדי שהזמינו לו נהג מונית להרצאות, כי הרצאות הוא היה עושה רגיל. זה דברי תורה, הרחב פיך ועמלאו, כמה שיותר בתורה. והנהג מונית כנראה חשב שיש לרב את כל הזמן שבעולם, נוסע לאט לאט, וזה חושב, חולם. עכשיו הרב שבדרון צריך להגיע, אבל צד שני הוא בתעני דיבור. מה הוא עשה? הוא נזכר. יש פסוק בתהילים, פרק צדיק פסוק י', שם כתוב, ימי שנתנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורובם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. הכוונה, הימים של האדם, 70 שנה, 80 שנה, הכל מהר, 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 מהר עובר. האדם לפני רגע עשו לו חלקה, עשו לו ברית, נגמר. פתאום מוצא את עצמו בגיל 70. הוא זוכר, ו... זה המהירות שלה, כי גז חיש ונעופה. אז הרב שבדרון אמר את הפסוק בשקט, ימי שנותנו בהם 70 שנה ועם גבורות 80 שנה ורובם מל ואבן, ואז אמר לה נהג מונית, כי גז חיש ונעופה. או, מתעורר הנהג מונית, או, צריך לסור מהר. אז הוא הבין. זאת אומרת, דיבר בלשון של הפסוקים, בלשון של, של הכתובים. עכשיו באמת, בשם החפץ חיים אומרים שכל פעם שבן אדם אומר מילה בתורה, אתה אומר, אמר אביי, אמר, א', מ', ר', שלוש אותיות, יש לך שלוש מצוות. קיימת חלק מהתורה. אביי, עוד ארבע אותיות. אז אם אתה יכול לבוא ולהגיד ולעשות כל כך הרבה, במיוחד עניינים של לימוד תורה, שבעניינים של לימוד תורה, תלמוד תורה כנגד כולם, ככה אומר את המשנה בפה, פרק א', משנה א', והירושלמי כתוב שזה בעצם שכר כנגד הכל. אז כל מצווה בתורה, כל חפצים לא ישבו בה, כל חפציך לא ישבו בה. אז בעצם כל מצווה בתורה היא כנגד כל התורה כולה. אז כל מצווה אתה יכול להגיע ל-613 מצוות. ואתה במקום זה מה בוחר? בוחר לדבר פוליטיקה, בוחר לדבר על זה. מה נראה לך המצב של המניות? מה איתך? מה נראה לך עם זה? חבל על הזמן. חבל על המילים. מרן הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה צריך לעשות הליכה בשביל הבריאות שלו. חצי שעה הליכה. אז כל פעם הנהג שלו היה הולך איתו. זה אברהם הנהג. יהודי אהוב פה, ירא שמיים, שהוא היה הנהג של הרב, הולך איתו חצי שעה. פעם אחת אברהם הנהג לא שם לב שעברה חצי שעה, אבל פתאום הרב אומר לו, בוא, עברה חצי שעה. בוא נחזור לרכב. אברהם מתפלא. בדרך כלל, יש לו שעון, והוא אומר לרב, כי הרב אין עליו שעון. הרב לומד תורה כל הזמן, לא צריך שעון. אז הוא התפלא, שאל את הרב, הרב, איך אתה יודע שעברה חצי שעה? אני לא שמתי לב. אמר לו, כן, כי כל מסכת אבות לוקח לי לומר אותה חצי שעה. אז מהרגע שירדנו מהרכב עד עכשיו, עכשיו סיימתי מסכת אבות, סימן שעברה חצי שעה, יכולים לחזור הבית. תשאל בן אדם, מה אתה מדבר בחצי שעה? או פוליטיקה, משחק כדורגל, עניינים, זה, זה. מה היתרון לבעל הלשון? מה אתה מרוויח מכל זה? מה אתה מרוויח? עוד מקום בגיהנום, עוד מקום על זה שאתה, במקום לדבר דברי תורה, דיברת דברים בטלים, במקום להכניס את הנשמה שלך לגנזי מרומים? לכן, אדם באמת שיש לו אהבת תורה, קשה לו לראות אנשים שרק מדברים, אפילו לא לשון הרע. סתם הם מדברים, ריבונו של עולם, למה אתם מדברים סתם? אתם יכולים לדון בנושאים בהלכה, יכולים לבוא. ולכן מצווה, כל פעם שאדם רואה אנשים שהם מתבטלים, מצווה, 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 להוציא עקר מזולל, לבוא, לדבר איתם, לשאול אותם איזו שאלה בלימוד, איזה עניין, איזה דבר, שזה בעצם מקרב אותם. להציל אותם מתוך הגיהנום, כי הם מבטלים תורה באותו רגע, ולא רק ביטול תורה, גם בטוח מתוך זה הם מגיעים לתקלות, ואפילו אם הם משבחים מישהו, מתוך שבחות הבא לידי גנותו. לכן האדם צריך מאוד מאוד לבוא להיזהר. כל מילה שהוא מוציא מהפה, במיוחד אם זה דבר שהוא לא שייך לתורה, זהירות, זהירות. וגם אם הוא לא מחובר לתורה, זהירות, זהירות. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם לנצל מכל אויבינו ושונאינו ומבקשי רעתנו,
זכות שמירת הפה והמחשבה והרצון לעשות רצון השם. אמן כן יהי רצון. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכור עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה. כן.